ברוכים הבאים למדריך רכישת המטבע נוני. חפשו בחנות האפליקציות את האפליקציה פנטום והתקינו אותה. תלחצו על Create New Wallet. תלחצו על Next. תעשו צילום מסך למילים האלה ותלחצו OK. יש לך עכשיו ארנק קריפטו. תלחץ על Get Started. תלחץ על Understand. מזל טוב, פתחת את הארנק קריפטו שלך. עכשיו תלחץ על Buy. תלחץ על סולנה. תכניס את הסכום שברצונך לרכוש ותלחץ Next. תלחץ על MoonPay. תכניס שוב את הסכום שאתה רוצה לרכוש ותלחץ Next. שים לב שאתה מעביר ל-USD. להרשמה מהירה תירשם עם החשבון אפל או הגוגל שלך. תכניס את הקוד אימות שקיבלת לאימייל שלך ותאשר את תנאי השימוש. תכניס את הפרטים האישיים שלך. ותלחץ Continue. תכניס את פרטי התשלום שלך, ואחרי זה תלחץ Continue. תלחץ Continue ותתחיל את אימות הזהות. תבחר Other Countries, ואז על Agree. תבחר Israel, ואז תבחר כיצד לבצע אימות. תעשה את תהליך האימות על פי ההוראות על הצג. אם יש בעיה, אנחנו בוואטסאפ. בסוף ההליך תקבל מייל שמאשר את הזיהוי שלך. תסיימו את תהליך הרכישה על ידי לחיצה על Buy with Apple או בגוגל דרך גוגל פליי. תהליך הרכישה כרגע מתבצע, תמתינו בסבלנות. כשהגעתם למצב הזה, תהליך הרכישה הצליח. הארנק שלכם צריך להיות במצב הזה לאחר רכישת הסולנה. מזל טוב, רכשתם סולנה. נעבור לשלב האחרון. בשביל לרכוש באופן סופי את המטבע, תיכנסו דרך הארנק שלכם לקישור של סולסל ותלחצו Buy. כדי לרכוש נוני, תלחצו על 75% ואז Buy נוני. על מנת לאשר את ההזמנה, תלחצו על Confirm. תתחדשו, אתם הבעלים הגאה של המטבע.